כי לאדוני המלוכה. לשפוט את הרעשיו, והיית על אדוני המלוכה, והיה ביום ההוא אדוני אחד ושמו אחד, השתבח שמך לעד מלכנו, האל המלך הגדול והקדוש בשמיים ובארץ. כי לך נאה אדוני אלוהינו, לא אבותינו לעולם, בעת שיר ושבח הלל וזמרה עוד משלה, וסגן אולי גבורת אילה ותפארת קדושה ומלכות, ולכל בעודו שהוא הגדול והקדוש ומעולם ועד עולם התאיל, מלוך אתה אדוני מלך גדול מולן. ותשבחו עולמים אמן יתגדל ויתקדש שמה רבה
יש מרבה מברך לעלם לעל מעל מיד ברך וישתבח ויתפאר ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמן קודשא בריחו לעילא מן כל מלכתא שירת הקדוש ברכתא ונחמתא דבירן בעלמא ואמרו אמן ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועיר ברוך אתה אדוני מלך העולם יוצר אור ורחוב שעוד השלום מורה את הכל המעיל הצדדים עליה ברחמים ובטובו מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית מה רבו מעשיך אדוני כולם בחוכמה עשית מלא על עסקין ידיך המלך המרומם לבדו מאז המשובר והמפואר ומתנשא מאות עולם אלוהי עולם ורחמך רבי רחם עלינו אדון עוזנו צום מסגבנו מגן ישענו מסגב בעדינו אל ברוך גדול דאחינו מפרז הרחמת טוב יצר כבוד לשמור מאוד אתן סביבות עוזו פינות סביבות קדושים ומשדי תמיד מספרים כבוד אל וקדושתו תתברך אדוני אלוהינו בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת על כל שבח מעשה ידיך ועל מעורר שיצרת יפרוך הסלע תתברך לנצח צורנו מלכנו וגואלנו בורא קדושים ישתבח שמך לעד מלכנו יוצר משרתים באשר משרתם כולם עומדים בעולם משמיעי מאה יחד מכל דברים חיים ומלך עולם כולם גיבורים כולם קדושים כולם עושים בהמה ויראר אין סון קונם וכולם פותחים את פיהם בקדושה ובתאורה בשירה וזמרה מברכים משבחים מפארים וקדישים, מעריצים וממליכים את שם אל המלך גדול הגיבור והנורא קדוש הוא וכולם מקבלים עליהם אורחות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש לעוצרם בנחת רוח בשפה ברורה ובנעים הקדושה כולם כאחד עונים בהמה ואומרים בעירה קדוש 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 אדוני צבאות
בכל הארץ כבודו. ואופנים חיות הקודש באשגו מנסים ומעשי אפילו עומד המשבחים ואומרים ברוך כבוע אדומה ממקומו לאל ברוך נעימות איתנו למלך אל חי וקיים זמירות יאמרו ונשמעות ישמיעו כי הוא לבדו מרום הקדוש פועל גבורות עושה חדשות במלחמות זורע צנקות מצביע יש אומר איפה ידועתי לו לאדון הנפלאות המחדש ודובו בכל יום תמיד מעשה בראשית כמו לעושה עולים קדומים חזוכת אדוני יוצר המאורות אבת עולם אבתנו אדוני אלוהינו חמלה גדולה מדרך חמלת עלינו אבינו מלכנו בערבו שמך גדול בערבו אבותינו שבלכו בך ותלמדנו חוקי חיים לעשות את שונך בלבב שלם כן תחוננו אבינו ורחמן המרחם רחם נעלינו ותאם ליבנו בין הלבי להסכים לשמוע ללמוד ולבד לשמוע לעשות ולקיים את כל דברי תלמוד עדיך באהבה ועיניהם תורתך ודבק ליבנו מצוותך ויחד לבבים לאהבה ולראה את שמך למען לא נבוש ולא ניקל לבנו ניקשנו לבית כי בשם קודשך הגדול הגיבור ואנו רבתחנו נגיל למשפע בישועתך ולחמך אדוני וחסדך רבים אל יעזבו את סרסל הבעית מהי ואהבה עלינו ולחמי שלום מהרה מארבע כנפות כל הארץ ושמור הגויים על צווארנו הוליך מהכות לייצר וכן פה יש עוד אדם ובחלת מכל עם ולשום ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ואהבת אדוני אלוהיך בכל לבביך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה שאנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ולדעת בם שבתך בביתך ולידיך ובדל שורבך ובקומך וקשתם לאות על ידיך והיו לתודף ובעיניך וכתבתם על מזובדיך ושעריך והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותי שאנוכי מצווה אתכם היום לאבא
את אדוני אלוהיכם ולעבדו בכל לבבכם ובכל נפשכם ונתתי מת על עשיכם בית יום הקוש ואספת דגניך ודירושיך ושריך ונתתי עשב בשדך לבדך ואכלת ושבעת אין שאמרו לכם ונפתי לבבכם וסרתם ועבדתם למחם ושתביתם להם הארץ הטובה שאדוני נותן לכם ושמתם אין דבר אלה על לבבכם ועל נפשכם כשאתם אותם לאות על ידיכם מהיורת אותה פה ואינכי למתם אותם את דרכם דבר במשבתך בביתך ובלכתך בדרך שובך ובקומך וכתבתם על מזובדך ושעריך למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה שנשבע אדוני לאבותיכם תתן כמי השמיים על הארץ ויאמר אדוני משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת להם עשו מסיסית על כפי בגדי מאותו ונתנו עסיסית הכנף ידידיכם והלחם לסיסית וראיתם אותו ושחטתם כמו סדרון ועשתם אותם ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו ועשתם כמו סדרון קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם שעושה לי אתכם ואני שם להיות לכם למני אדוני אלוהיכם אדוני אלוהיכם אמן ועשים את החום וקיים וישר ונאמן וחמים ונחמה ונעים ונורא ואתם דוקו המקובל אותו יפה הדבר הזה עלי לעולם בעת אמת אלוהי עולם על כן זו יעקב מגן ישרנו לדור ודור הוא קיים ושמו קיים וחסון החומה אותו ואמור התולעת קיימת ודברם חיים וקיימים ונאמנים וחומדים לעד ולעולמי עולמים על אבותינו ועלינו ועל בנינו ועל דורותינו ועל כל דורות ישראל עבדיך על הישונים ועל החרונים דבנתו וקיים באמת הוא נחום ולא יעבור אמת שאתה הוא אדוני אלוהים לאבותינו מלכן מלך אבותינו גואלנו גואל אבותינו יוצרנו שושעתם ובודם ועצילנו עולם שמחר ולנו עוד אלוהים זולתך מגן מושיע להם לבניהם אחריהם בכל דור ודור ברום עולם מושביך ומשפטיך וצדקתך עד אפסי הארץ אמת השיר ששמע על מצוותיך ותורתך ודברך ישים על ליבו שאתה מדון לעמך ומלך גיבור לריב ריבם לאבות ובנים אמת אתה לא נשום את החרון וברעדיך אליו מהכל ומושיע אמת ב
בית עבדים בדיתנו. הרגת כל חי ונעתנו ידידים זמי השם שמחו מרחוב אדם החי וקיים רם וניסה גדול ונורא משפיל גם עדי עד מגביע שפנים עד מרום מוסי אסירים בוני ענבים עוזר דלים עונה לעמו ישראל שבעם אלם תהילות אלגול ללעלירון גואלם ברוך ומבורך משה מישראל חם ושירה וזמחה רבה ברוך עולם מחמו מכמוך בקודש שואת עוד אוסף אלה שירה חדשה שמוגעו לשמוע גרוע צוות הימי אחר כולם עודו במלוכם ולעדיים לכולם בעית ונאמר גוארינו אדוני צבאות שמו כדון ישראל ברוך אתה אדוני גר ישראל אדוני סבדי דפתח ויגיד תהילתך ברוך אתה אדוני אלוהינו לאבותינו לאברהם לא יצחם ליעקב אלא גדול גיבור ועד נורא על עליון גומר חסדים טובים קונה יעקב זוכר אז די אבות וממגורי בני בניהם למען שמו באבא מלך עוזר משה ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם אתה גיבור לעולם אדוני מחמם את אימת הלושי המוריד הטל מחלקל חיים בין חסד מחיים את אימת הרבים סומן אופנים ורופי חולים ותיה סומן קיים ומתו לשני עפר מחמוך בעל גיבורות ומדומה לך מלך מבין וחיים עצמי הישועה ונאמן אתה לחיים את אימת אתה אדוני מחיים מתים נא קדישך ונעריסך כנו אמסיח סוד שרפי קודש שלשים קדוש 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 אדוני צבאות מלך כל הארץ כבודו לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני במקומו ודברי קודשך כתוב לאמור ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור הללויה אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל עשה ברוך אתה אדוני האל הקדוש תחונן אדם דלנו מבינינו שבינה וחוננו מדיך חוכמה בינה ודל ברוך אתה אדוני חונן הדעת השיבי לבינו תורתך וכבל מנקד עמודתך ועשינו תשובה שמע לפניך ברוך אתה אדוני הרוצה בתשובה סלח לנו אבינו כחתן וכל עמנו כבן שענו כתוב וסלחת ברוך אתה אדוני חנון הרבה לסלוח לנה ועוניין ולבי בן מגל מועל גאולן גאולה שלמה למה שמריך כאילו חזק גאת ברוך אתה אדוני גואל ישראל לפעינו נעפה ושיעינו ממשיע כתרתנו אתה ועלי הרוחה בלכל תחלו אינו
כל מחרובנו, כל מכותינו, כאילו לפי רחמם, אתה ברכת אדוני. הופך עולי עמו ישראל. ברכנו אדוני אלוהינו, כל מעשי ידינו, איך שנתם את עלי עצמך, ודבר ותהיה חי את החיים וסבבה ושלום, כאשר נראו טובות וחקיתו בדיבת המערכת השנים, ברכת אדוני. מברך השנים. גם אין שופר לחיותינו, סנן סגפץ גלויותינו, וקבץ נניחה מהבא, כפור נעשה עצם ורדת אדוני, קבץ נחה עמו ישראל, השיבה שופטינו, כיבה ראשונה, ועוצר גבת יחילה, ועצם ועצגו מנחה, ברוכה עלינו את אדוני, לבדיך, ביחס רחמים, צדק ומשפט ברדת אדוני, מלך ואין צדקה ומשפט. אמיני ולמה שמיד תקווה, כל הזדים כרגע עובד, וכל בריך וכל שונך, מהקרן תום, מלכות אני שמע את העקיר, ושבן אותך לתכנן במאה ואמן, ברוכת אדוני, שובר ובמחנה אמינים, על הצדיקים, על חסידים, אשר עמך ישראל, ואז יקנם על בית המן זופריהם על גייסם עליהם ומנחמך אדוני אלוהים חס ותצחה דורך עבודה ראשך באמן ושמחה לכנו הימאים לעולם לא נמוש כבי הבטח ואל חס דרך כאן ובאמת נשאר מרוכת אדוני נשאר מבטח לסדיקים שקור בנכון שלם לך כאשר דיברת וכסי דוד עבדך מראה בתוך התחין ובני אותה בניין העולם במאה בן ברכת אדוני בונה ירושלים יצא מחנה עבדך מהתצמיח וקנות המשועתך כשועתך כמנו כל היום ברכת אדוני מצמיח כמשועת שמע קולנו אדוני אלוהינו ברחמן חוס ורחם עלינו וקבל ברחמים וברצון את וילנתנו כן שומע דבר תפל לא נכונים אתה ומלפניך מלכה וכמל תשיבנו חוננו בענינו שמע תפלתנו כי אתה שומע דבר תקופה ברוכת אדוני שומע תפלה אמן אדוני חי סלט אדם שם השם ודמר ודפתר שיסת ואדם וקובע את הבאסון אותי לרצות תמיד עבודת ישראל עמך ואתה ברחמך הרבים תחבוץ בנו ותרסנו ותחזן העיניים שוכל את שובר חמים ברכת אדוני המחזיר שכינתו לציון אמן טוב כאילו חן רחמך מרחיים כאילו תמור חסדיך כי מעולם קיווינו לך ועל כולם התברה מתרומה מנסית אבל שמחה מרקרנו לעולם ובכל החמידו חסילה והללו וברכו את שמך גדול באמת לעולם כתו האלה שועתם וזאתנו סלע לטוב ברוכת אדוני הטוב שמך הלכן האלה הודות כהנים אדוני ברוך הוא שמו וישמרך אמן ויחונן
Isang Adonai שלום, טובה ברכה, חיים חיים וחיים, שצריכים לחמם על כל של עמך. ובלכן אבינו כאן ככה בו בנך, כי בו בנך נתת לנו עבדו אז מה לא אין טובה חיים, אבל ברכה יסן, צדקה ולחמם לך ושלום וטובה עיניך לבלכן. ולבלך כל עמך ישראל ועבור זה שלום ראת אדוני, המברך תמו ישראל בשלום. אמין. זה אשר שמור לנו בשם אדוני, אדוני אדוננו, ומדי שמך תכול הארץ. יתגדל ויתקדש, יאמר הבא. לעם אחר הוא תבל מרמותיו, אספר קודם מקרם שחיים. חיי חומי וחומך לכל מסייב, עגרת מנקרי ואמרו אמין. יש הבא מברך לעלם לעלמי עלמי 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 שלפה ותבאה, ותרומה לנסה דו ותלו ותלש וקודשה בריחו. לעיל להם כל מחדש, יעדה שבעת הנחמת דמי בעלמה. ואמרו אמין. יחזיך הזמן, נקרא שחרנו לך. אשר שבתוך הרסל השם שקרא לו אשר בשל אדוני אלוהם והילן לדוד ארוך אלוהם מלך וחשבון הבין גדול אדוני מולן מאוד ונתון חי גדול אדוני שבמעשה לגבודך יגידו עדה כבודותך ונפלאותך שמחה בעזונותך יאמרו כבודך ספרן זכר אדוני יבא מסחרננו ענון ורחום אדוני, לכפיים וחסד אדוני, לכל רחמה לכל מעשם, יודוך אדוני כל מעשר ועשידך, יברכוך, כבודך יאמרך ידבר, להודיע לבני אדם כבודם וכבודה מלכותו, מלכותך מלכות כל עולמים, משלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל האופלים, וזוכר לכל האופים, מלעני יכול לך לספר ואתה נותן לכם בעיתו. פותח את ידיך ומסביר לכל העצון צדיק אדוני בכותל חפר חסבו מעשם קרוב אדוני לכל קוראיו לכל השיר ובאמת צונן אבי עשם שם אתה משמע משיים שומע אדוני את כל האביו ואת כל הישם ישמין תהילת אדוני דמי פיבי ואיך כל עשה שבו שלום ואין ואנחנו נחי המטע עד עולם הללויה ובלציון גואל ושבי פשע ביעקב ואני זאת בריתי אותם אמר אדוני רוחי אשר עליך ודברי אשר שמתי בפיך לא ימושו מפיך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך אמר אדוני מתי אדוני ואתה קדוש יוסף וגזל זה ואמר קדוש, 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 אדוני צבאות לכל הארץ כבודו. ותישאנו לו ממש מאחרי כל אשכם ברוך כבוד אדוני מקומו. אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני אלוהי אברהם ישראל מישראל אבותינו. שומר זאת לעולם ונצמח שמו המרחב המלך. ולחום מכפר עבוד ולאשר בשר פה לא ראה כל חמתו כי את אדוני טוב וסלם וחסד לכל קוריך צדקתך צדק לעולם ותורתך אמת תתן אמת ליעקב חסד לאברהם שיש בעוד עמודי מקדם
ברוך אדוני יום יום יעמוס לנו, הנה שועתנו, סל אדוני צבאות, עמנו נזכר יעקב, סל אדוני צבאות, אשר אדם נחבך, אדוני הושיע מלך יעננו, ביום קוראינו, ברוך אדוני שבא לכבודו, בבדילה מן התורים, מן התנת תורת אמת, וחיי העולם אתה מנוחנו, רחמן יפתר לבי בתורתו, וישים בלבנו אהבתו מעטו לעשות רצונו עובדו לב שלם למען לא ניכר להתנבא אליי עצום פניך אדוני אלוהים לאבותינו שמור כך ומוסד בעולם הזה ונזכה ונחיה ונירש תורה וחכה עולם הבא למען נזמך ולא ידום אדוני אלוהים לעולם עודק אדוני חפש עם עצמו לדובה ואדיר ויפתחו בך יוני שמך כלא עזב דרשך אדוני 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 מדי שכם אולי עסקו ויאמן סבבכם עולם יחלים לאדוני יתגדל ויתקדש מרבם יענו חירותי וימיר מרותי ושמאל קדים וכלם ושיחיים בחיי חום ומחומך לכל סבא גרס מכרים אמרו אמן יש מרבא מברך מעלם לעל מעל מהי התברך וישתבח והתפאר ותרומה מתנשא מתנדה מתעלה מתנש וקודשה בריך לעילה מן כל בחדש ידע שמעדת חמת אדם אבו עמו אמן קבל סלותנו ואותנו עם סלותיהו ואותיהו נוכל וישראל קודם אבו ישמיה ואמרו אמן ישר אמר אבא מן שמיה חיים אין סבא ושם נחמה שזה באו רפואה, כולם זכם רפרה, וראו הצללה, נכון עמוד סמינו אמין. עשה שלום במרומה, ונכון רבים יעשה שלום עליהם, על כל עמוד ישראל, במרומה אמין.